זה בא? מי זה בא? מדינת הרווחה. אנחנו מדינת הרווחה. אנחנו האנשים שמסתכלים אחד לשני בעיניים. כולנו התלהבנו הקיץ האחרון מהמחאה החברתית שהתרחשה בכל הארץ והתקווה שהביאה עימה לשיפור איכות החיים בארץ. אבל בפי כל עלתה השאלה, האם המחאה דעכה, גבעה או היא תמשיך ותחיה ותבעת? חלק ראשון נמצא במעלים ובהפגנות, אנשים שעומדים על דעתם. חלק שני יושבים בבתי קפה ורק מדברים על המצב. מה לא עשינו? איפה טעינו? והחלק השלישי, גבירותיי ורבותיי, נוסע בג'יפ שלו ורק שומע סטריאו. הוא לא שומע חדשות, הוא לא יודע מה קורה. אצלו מיזוג ובחוץ יש שרב, גבירותיי ורבותיי. צוות של צלמים מקבוצת רמות יצא לסקר מפגשים של פעילים במסגרת פרויקט שיזם העיתון דה מרקר, 2021 שולחנות עגולים. הכוונה היא, במספר 2021, זה איך ישראל תיראה בשנת 2021. יצאנו לשטח ונשבנו. תמיד אפשר לשלוט את מגוון הגנת הסביבה, כי עמותה פה, אנחנו כאן. יש לך כרטיס ביקור לי? יאללה, אופיר, ספר לנו מה קורה. מה קורה? אני חושב שאחרי קיץ כזה, שבעצם חברה ישראלית יצאה לרחוב ודרשה צדק חברתי, אז אנחנו שואלים איפה הצדק חברתי יבוא מלמעלה, ואיך ומתי הוא יבוא, ועד שיחוקקו כאן כמה חוקים, אנחנו בינתיים עושים צדק חברתי מלמטה. זה אומר החל ממעגלי דיון. ועד כל מיני יוזמות שייצאו מפה מהמעגלי דיון. דה מרקר הרימו את הכפפה והחליטו לעשות בכל הארץ מעגלי דיון ולעשות את כנס ישראל 2021, שהרעיון שלו איך החברה הישראלית רוצה להיראות בעוד 10 שנים, חשיבה קדימה לטווח רחוק. והורידה אותו בעצם לעם, הביאה אותה, את הדיונים האלה מחוץ לכנסת, מחוץ למקום שבו מקבלים את ההחלטות, למקום שבאמת צריכות להתקבל החלטות, וזה בידי העם. נרתמתי יחד עם עוד מאות מקומות בארץ ליוזמה, יחד עם כמה עשרות מתנסים, אני חושב שכ-60-70 מתנסים ברחבי הארץ, ועוד ארגונים שנרתמו לעניין. במיוחד שמח אותי לפגוש את הפעילים, רובם צעירים, אבל גם ותיקים, כמו פטר סיני ושמואל גלברט. ומצלם אליהם הפכתי לפעיל חברתי. סיני, מה אנחנו עושים הערב בדיוק? קודם כל נפגשים, אני חושב שזה הדבר הכי, הסקרנות הכי גדולה של כולנו, זה לתופעה החדשה הזו, שאנשים נפגשים במרחב הציבורי ורוצים לדבר. כן. וגם לעשות. תשמע, הקיץ הזה התרגשתי מאוד, ואני מקווה שזה משנה פאזה, אבל שזה לא נגמר. לכן אני פה. אחד זה חינוך להשכלה. הנושא השני הוא הסביבה והמרחב הפיזי, שזה יכול לכלול את השכונה שאנחנו חיים בה, את התשתיות של השכונה הזו, זה יכול לכלול את הבתים, את השיכון, את כל התנאים האלה שמרכיבים את החיים שלנו, התנאים הפיזיים. והנושא השלישי הוא איכות השלטון. זה דמוקרטיה כמובן, מרחב הציבורי של החלפת דעות. אפשר לדבר על איך מצמיחים מנהיגות ציבורית חדשה. תראו, אנחנו מנסים להיות כולנו ראש גדול, לא ראש גדול. איך מחזקים עירייה מול השלטון המרכזי, למשל. איך מבקרים את השלטון? בקורינט חלקנו לשתי קבוצות עיקריות, איך לעשות סקר סביבתי ובנושא של איך להפעיל לחץ על מקבלי החלטות.
כאשר כל קבוצה בעצם נתנה את ה... מה הצעדים של בעצם להפוך את הרעיון הזה למעין קמפיין או משהו כזה, איך להמשיך את התהליך. ואני מקווה שבאמת מתוך הסטארטר הזה, מתוך התהליך, כאילו זה בעצם רק התחלה של התהליך, אני מקווה שהוא ימשיך, ונראה באמת איך זה יתמשך. חלק מהמייה של הדאטה הזה. בוא נשמע כמה התבטאויות בנושא הקשר בין התעשייה והסביבה. ישבנו כאן באירוע שנקרא שולחן עגול, ומתוך המכלול של בעיות סביבה בחיפה בודדנו כמה מרכיבים, קיימנו עליהם דיונים והתכנסנו להחלטות. אני יכול להעיד על ההחלטה של הקבוצה שאני ריכזתי. כן, בבקשה. ההחלטה אומרת כך, הגיע הזמן לעשות סקר לגבי מפרץ חיפה. עלות ותועלת, לא בראייה של בעלי המפעלים, אלא בראייה של הציבור הרחב. האם אנחנו מרוויחים או מפסידים מכל הקונגלמרט הפטרוכימי הזה? מה זה בנושא בזן, נכון? לא, זה בנושא של המתח בין התעשייה והבריאות של האוכלוסייה. איך בעצם פותרים את המתח הזה? כאילו, כי לא בהכרח תעשייה סותרת את הבריאות. אנחנו מדברים על כל הנושא של הדילמה בין תעשייה לאוכלוסייה, אז כרגע אנחנו צבי ודן, בהנחה שתהיה יותר מקבוצה אחת, שטחים פתוחים וטבע עירוני. אוקיי? שלוש. באמת לא עבר זמן ארוך, ימים ספורים, ונציגי השכונות נפגשו, והפעם בבית הגפן. ואחרי דיון הגיעו למסקנה שבעדיפות ראשונה לטפל בנושא החינוך בעיר, בעדיפות שנייה כל נושא המבנים המסוכנים, ובשלישי להקים משמר מועצה, קבוצה שתעקוב אחרי החלטת מועצת העיר ותראה באמת האם הם פועלים בהתאם לרוח המחאה. נפגשנו במפגש נוסף, שהוא השלישי אחרי המחאה, וההתלהבות לא שכחה, ואנחנו מצידנו נמשיך לעקוב ונדווח הלאה לקהילה. אמרו את זה קודם לפניי.